תומר ו... תגידו, ומה... איפה אנחנו עכשיו? תציגו את עצמכם, ספרו קצת על המקום. הוא יעקב דגים. הוא הדבר, אני אוהב באשדוד. אנחנו דור שני למשפחה. מטפלים בחנות, אני ואבי. יש לכם פה דגים טריים, יש לכם פיסטה. רגע, מי יותר בכיר? הוא. יש פה סתירה ב... הבנתי. כל המפרגנים. הבנתי. בסרקי הכדורי יותר. תפיק. כן? הבנתי. רגע, תגיד, פעם המשפחה גם הייתה משפחה של דייגים. נכון? עוד יש בכלל דייג באשדוד? לא, אבל לא כל פעם. היה פעם דייג, אבל היום הוא כבר מתחיל להצטמצם בים. אז מאיפה משיגים את כל הדגים? 80% מהדגים היום זה יבוא. ויש לך את ה-20% הנותרים שזה הדגי ים שלנו. אבל כל השאר, כאילו הרוב פשוט זה יבוא. הבנתי. תגידו, ומה אתם הולכים להגיש בפסטיבל עמים וטעמים? שמעתי משהו ככה מיוחד כזה. משהו מיוחד, אנחנו נותנים חצי פיתה. כן. פלאפל דגים זה נקרא המנה קודם כל. מה זה? בשר טחון של דגים, מאוד טוב. מדובל עם פטרוזיליה, כוסברה, מלח ופלפל. אותו אנחנו מתגנים. שמים בחצי פיתה עם חינה ופלפל שפקה. סוף הדרך. אז אתה יודע, זה כמו קציצות כאלה, כמו כדורים, אבל בעצם של... זה עשוי מדג. מדג. איזה דג? קוד, טונה ונסיכה נתונה. וואו. שלב שלוש דגים. שווה. זה מנה שאתה כבר מכין היום? היום יש לנו אותה במנה בפילה קוד וסלמון. פשוט לפסטי עולמי מטעמים עשינו מנה מלוכת אז שווה להגיע. שווה? תגיד, ספר קצת על עצמך, אתה בן? אני בן 33, דור שני פה, עובד פה ב-14, קרוב ל-5 שנים. כן. אוהב את הדגים, אוהב את הענף. כן. ענף מעניין. זהו. תגיד, ואתה ממליץ לאנשים לבוא לפסטיבל? בטח, שווה, באמת. קודם כל, גם בגלל שזה מתאים לכל כיס, וגם המבחר שיש שם של אוכל, מועדים ביותר ומאוד שווה.